אז תגידו לי, רק תגידו לעמית, בשביל עמית מה דיברנו, וזה יהיה בשבילכם חזרה. שבעבודת עפר צריך קודם כל שיהיה לנו מקרא עם עצים לשימור, כריתה והעתקה. עמית, אתה שומע? אתה שומע? טוב, הוא לא שומע, לא מגיב. אוקיי. אני שומע, תמר, את לא שומעת אותי, שמעתי את רותם שאמרה שצריך מקרא. אוקיי, מעולה, יופי. עכשיו, כן. אז במקרא צריך להיות עצים לשימור, כריתה והעתקה, כדי לדעת להתחיל את העבודת עפר צריך שיהיה לנו נקודות בסיס לגריד. יופי, אז הנקודות בסיס, אז דיברנו עליהן, שהן בעצם יכולות להיות או שאנחנו עושים בעצם נקודה אחת לפי קורדינטות ואת הקו, או שאנחנו עושים שתי נקודות של בניינים קיימים, שזה משהו זאת אומרת, או שאתם עושים שתי נקודות שכל אחת מהן עם קורדינטות, או שאתם, הכי טוב זה נצמדים לאיזשהו מבנה קיים, וממנו מתחילים את הגריד, ובעצם על הגריד יש לכם פה, אתם מחליטים מה הגודל של הגריד, זה יכול להיות 10x10, זה יכול להיות 5x5, כשבעצם מה שאנחנו רואים, את הנקודות האלה, בעצם הנקודות חיבור בין הרשת, אלה בעצם הולכים להיות מוטות שהקבלן הולך לשים, ועל המוטות הוא הולך לשים סרטים לפי הגובה המתוכנן. מה בוחרים את גודל הגריד? על פי הרבה מאוד משתנים. המשתנה הראשון זה כמה שינוי יש לך בתוך הריבוע עצמו, זאת אומרת שאם בתוך הריבוע עצמו אתה רואה שחלים הרבה מאוד שינויים טופוגרפיים שאתה לא יכול להביא אותם לידי ביטוי בעבודות עפר, לפעמים יצא מצב שאפילו את כל הפרויקט שלך אתה עושה נניח בגריד מסוים, ואז מקומות שיש הרבה מאוד שינויים אתה עושה בגריד אחר, הרבה יותר מצומצם, כדי להראות מה קורה שם מבחינה תכנונית. אז דיברנו על הנקודת מוצא, דיברנו על יחידות הסימון. התחלתי לדבר על הלאה. תודה. אוקיי. אז בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו מתחילים מהלייאוט, אנחנו פותחים לייאוט בתוכנית שלנו, שבה יש את המדידה, מאוד מאוד חשוב שהמדידה תהיה בקורדינטות המתאימות, אחרת כל הסימונים של הקורדינטות שאנחנו עושים לא יהיו נכונים. זאת אומרת, אל תעשו דברים שבעצם אתם לוקחים את המדידה ועושים לה קופי ופייסט בצורה, זאת אומרת, לאורך הקובץ. המדידה היא צריכה להיות בצבע אפור, על זה צריך להיות השכבות של שלד וגבעים, כולל הגבעים המתוכננים. זאת הסיבה שאנחנו יכולים לעשות את התוכנית עבודות עפר, רק אחרי שהתוכנית גבעים שלנו מאושרת, סגורה והרמטית. אוקיי? אחרת אנחנו נצטרך לעשות שינויים. תמר, עבודות עפר יש לכולם? בכל פרויקט? תנמיך. עבודות, יש אנשים שיש להם תוכנית פירוקים, אוקיי? בתוכנית הפירוקים בעצם יהיה את כל הדברים שמפרקים צריכים להיות בצבע צהוב, אוקיי? כל האזורים שאנחנו חושפים, אנחנו כותבים, מסמנים את השטח של האזורים שאנחנו חושפים, וכותבים בעצם את העומק של החיסוף. האם העומק של החיסוף הוא 30 סנטימטר, האם העומק של החיסוף הוא 50 סנטימטר וכו' וכו'. אבל לא מסמנים ביחס. נניח אצל עמית, אוקיי? אז יש לו נניח עמית אומר, זה בעצם מרכז חן,
כרגע את כל הדבר הזה שיש פה, הוא מסמן את השטח שלו, הוא כותב חישוף 30 סנטימטר. אז הוא בעצם לוקח כאן את השטח של מה שיש פה, ועושה שטח כפול 0.3, וזה בעצם החישוף שהוא עושה לשטח. בתוכנית, איך רואים שצריך לחשוף? יש איזשהו רשת? יש hatch. כן, אתם מסמנים קו. אתם מסמנים בעצם, אתם מראים בעצם את הקונטור, אתם עושים כאן איזשהו hatch עדין, ואז אתם רואים שיש לכם אז כרגע אנחנו נדבר על רשת של 10 על 10, רק בשביל הנוחות, כי זה 100, אבל כפי שאמרתי, זה תלוי בפרויקט. אז מה שאנחנו נתחיל זה בעצם לסרטט את הרשת. כאן אני עושה איזשהו, זה בעצם הרשת שסרטטתי, וכאן אני עושה זום אין לריבוע אחד. אתם זוכרים שאת הקווי גובה הקיימים אני שמה בסוגריים, כן? זה בעצם הקווים הקיימים, ואני צריכה לראות עליהם את הקווים המתוכננים. אוקיי? ככה זה צריך להיראות. עכשיו, בכל נקודה כזאת יש לי צלב, אוקיי? יש לי סימון של נקודה, ובכל נקודה כזאת אני צריכה לכתוב מה הגובה הקיים. סליחה. כל נקודת מפגש של הגבהים? סליחה, גובה מתוכנן, יש לי פה טעות. כן. מה השאלה? כל נקודת מפגש של הגבהים או בכל צלב? בכל צלב. צלב. בכל צלב כזה של 10 מטר על 10 מטר, אז בעצם אני צריכה לרשום את הגובה הקיים, את הגובה המתוכנן, הגובה הקיים הוא בסוגריים, את הגובה המתוכנן, ואת ההפרש ביניהם, ואז אנחנו ככה נדע אם יש לנו חפירה או מילוי. שהגובה המתוכנן, כפי שדיברנו, אתם עושים 30 סנטימטר, מינוס 30 סנטימטר מגובה סופי. זאת אומרת, אתם תמיד צריכים לזכור שאני אומרת 30 סנטימטר זה 0.3, זאת אומרת, אתם עובדים במטרים. אז אם יש לי גובה קיים 700, והגובה המתוכנן הוא 701, אז מה אני לוקח 30 סנטים פחות? הנה, בוא ניקח דוגמה. בוא ניקח את הדוגמה הזאת. אוקיי, אז כרגע בואו ניקח למשל, טוב, לא שמתי פה עוד קו גובה, אני צריכה לשים פה עוד קו גובה. סגול זה הקיים. סגול זה הקיים, כן. נכון. איפה אצלך השם? אוקיי. אז יש לי כאן בעצם קווי גובה קיימים. אז בואו נסתכל רגע על הנקודה הזאת. אוקיי? מה יהיה הגובה הקיים שלה? 35, 10. כן, 35, 15, זה יהיה הגובה הקיים. אוקיי? גם גובה מתוכנן אני צריכה לשים עוד אחד. אפשר ברגע, ללחוץ על הנקודה, והוא יגיד לך מה הגובה הקיים. עכשיו אתה מעריך את הרביט. כן. עכשיו אתה מעריך את הרביט. טוב, אז בעצם, אז יש לנו כאן, בוא נרשום את זה.
אז אמרנו שיש לנו צלב, אוקיי? בצלב יש לנו את הגובה הקיים. אמר, לא הראו את זה בזום, איפה שאת עומדת. אבל עשית בשם. לא הראו את זה, יראו את זה בצד המסך. כן, אולי עדיף לך להרים את המסך, זה יהיה לך... אבל אתם לא תראו את המסך אם אני ארים את המסך. טוב, אז אמרנו ככה, אמרנו יש לנו פה את הגובה הקיים, יש לנו גובה מתוכנן, ויש לנו הפרש. אוקיי, יופי. יש לכם את המצגת הזאת, אני אעלה אותה. אוקיי, אז אם אנחנו מדברים עכשיו על הנקודה העליונה, סבבה? אז אמרנו הגובה הקיים, אמרת 35-15 פלוס 35-15 בסוגריים. יופי, מה הגובה המתוכנן? 35, אבל להוריד? 35. להוריד 30 סנטימטר, נכון? אוקיי. אז זה יהיה 35.05. נכון? אז יש לנו פה מילוי או חפירה? חפירה? של כמה? לא? 10. 10. אוקיי, אז יש לנו פה מינוס 0.1. זאת החפירה. זה מתוכנן פחות 30 סנטימטר. תחשבו שהקבלן, אתם עושים את זה בשביל הקבלן של העבודות עפר, לא בשביל הקבלן של הפיתוח. הקבלן של העבודות עפר, הוא מביא לקבלן פיתוח את השטח במינוס 30. עכשיו, כשאתה מסתכל פרטו, כן. יש באזור הר, ואתה מסתכל, אתה רואה סלע. כן. אתה לא תוריד בלי, כאילו, אתה תעשה את המינימום שאתה צריך בשביל שאלה מצוינת. או אם יש פה ריצוף, אם יש ליד לך... זה צמחים. אז את הריצוף אולי תחסוף 30, אבל את הצמחים. שאלה מצוינת, וזה בדיוק כמו שאתה אומר. זאת אומרת, ברגע שיש לך סלע, אתה לא תבוא לחפור, זה סופר סופר יקר, אתה מביא פטישון, כן? זה יום עבודה של פטישון, זה משהו, זה מאוד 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 יקר. אז מה כן עושים? אתה עושה עבודות עפר שממש ממש ספציפית על השביל שלך, מקסימום אתה נותן קצת לצדדים, כדי שיהיה אפשר להכניס את המצעים, נניח אתה עושה איזשהו זווית, זה תלוי כמובן, אם נניח אתה עושה סתם ריצוף רגיל, כן? נניח ויש לך שביל של 2 מטר, בסדר? אוקיי? עכשיו, אם אתה באמת ממש על סלע, אז אתה אפילו לא תצטרך לעשות מצע מהודק, אוקיי? כי יש לך סלע, מה יותר חזק מסלע. אז אתה תוריד, רק תלוי אם יש לך, מה יש לך. אם נניח יש לך, נניח אתה עושה עם אקרשטיין, אז אתה צריך להוריד 10 סנטימטר כדי שיהיה לך נניח לחול ולזה. אם יש לך נניח, אם יש לך בטון, אז אתה תעשה נניח 15 סנטימטר, שכן תשים קצת מתחת כל מיני, לסדר את השיפועים וזה, אישורים וזהו. אבל אתה לא תעשה חיתוך בצורה כזאת, אתה תיתן קצת מהצדדים, כן? נניח 10 סנטימטר, 20 סנטימטר מהצדדים כדי לאפשר, אוקיי? אז זה בעצם אומר שזה חפירה. ואז אתה שואל אותי, רגע תמר, אבל אז אני לא עושה את הגריד, במקומות הספציפיים האלה אתה לא עושה גריד. אתה מסמן את זה ואתה פשוט מראה, אתה נותן את השטח לפי האוטוקאד, אוקיי? אוקיי. אז רגע, אז הראינו את הנקודה העליונה. בואו נראה עוד נקודה, בסדר? שיהיה לכם ככה עוד... בואו נעשה את הנקודה הזאת. בואו נעשה את הנקודה הזאת. מה הגובה שלה? מה הגובה הקיים? זה 34.75 וזה 34.50. אז מה יהיה הגובה פה? 34.30.
פה משהו כזה. אז פה יהיה 34.60. יופי. מה הגובה המתוכנן? 94.70. 64, 50 לא, זה יותר קרוב ל-70. נניח זה יהיה 34.70, אבל אנחנו מורידים עוד 30. 30 סנטימטר, אז זה יהיה 34. 34.40, כן? אוקיי, אז מה יש לנו פה? מילוי או חפירה? חפירה של חפירה של 20. 20 סנטים, ואנחנו עושים את זה תמיד במטרים, אז זה מינוס 0.2. אוקיי? יופי, מעולה. אוקיי, אז הנה, יש לכם פה דוגמה איך זה נראה בעצם בתוכנית. מה הכוונה? אני צריכה לשים גריד על התוכנית בצורה בולטת. יש לי, טוב, פה הוא שם את הגובה הקיים מתחת. אני אבקש מכולכם לעשות את אותו הדבר, כן? שלא כל אחד יעשה משהו אחר. עשינו את התרגילים האלה בגיאודזיה. מה זה הספרה הגדולה בעיגול? מיד אני אסביר. אוקיי, אז יש לנו פה בעצם ריבוע שיש לו 4 פינות, כן? ואז כדי להגיד לקבלן כמה עפר הוא צריך להוציא, כי גילינו שיש לנו חפירה, אז אנחנו בעצם לוקחים את 4 הנקודות, 1, 2, 3, 4, אנחנו מחברים אותם, אוקיי? אנחנו מחברים אותם בעצם בלי קשר למינוס. המינוס בשבילי זה אומר שזה חפירה. ואם יש לי 4 שהם חפירה, אני לוקחת את 4 ועושה ממוצע שלהם. זאת אומרת, אני מחלקת אותם ב4, אוקיי? אז אתם רואים, יש לכם פה 0.6 ועוד 0.87 ועוד 0.67 ועוד 0.91. זה 4 הנקודות האלה, אוקיי? ואני מחלקת אותם ב4. קיבלתי ממוצע שלהם, בשביל הקבלן לחפור, זה 0.76 מטר. זה הממוצע שהוא חופר. אבל אני צריכה לקבל נפח, נכון? אז בשביל הנפח אני לוקחת את הממוצע ואני מכפילה בשטח. השטח פה, בגלל שזה 10/10, זה 100 מטר מרובע, ולכן יש לי פה 76 קוב, שה-76 הוא במינוס, כי זה חפירה, אוקיי? אז רגע, אז פה אני אוסיף את המילה קוב. סליחה? אתם קיבלתם הקלה, ואתם עושים על חלק מהתוכנית. עד לפני כמה שנים היה צריך. רגע, 0.60, זה מה שיצא לנו? שנייה רגע, שנייה, אני רוצה רגע לסדר את זה. כן, מה אמרת? 0.60 ועוד. אז זה לנו אחרי שכבר הורדנו את 30. כן. סבבה. כן. אוקיי. בסדר? אז יש לנו בעצם, שנייה. יש לנו בעצם את העומק הממוצע, אוקיי? ויש לנו את השטח, אז יש לנו את השטח כפול העומק הממוצע, נותן לי את הנפח, בסדר? אז זה בעצם הנפח של הריבוע הזה, והוא במינוס כי הוא בחפירה. כן. לא, זהו, שאלתי מה שאלתי. אוקיי. אני שאלתי לגבי ביצוע. כן. אמרת שספקים את הדעות, נכון? איך מסמנים? בחפירה מה שהם עושים זה לפי העין, ואז הם בודקים. פשוט הם עובדים. הזיכרון לוקח את זה מ-76 או פחות או יותר, אני לוקח... כן, אחר כך הוא מסדר את זה, כן. אבל יש לנו מפגש עם בעלים מאוד מאוד שונים. יש לכם חפירה של 2 מטר, זה מה שאתה מתכוון? פה יש לי מילוי, פה יש לי חפירה. תכף נגיע למילוי ולחפירה באותו ריבוע. תכף נגיע.
אז עד עכשיו זה היה חפירה. עכשיו אנחנו נדבר על מילוי, אוקיי? רגע, זה היה חפירה, פה נדבר על מילוי. אז במילוי יהיה לנו פלוס, כן? נניח זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, כן? ואז אותו דבר אני עושה חישוב ממוצע לחלק ל4, אבל בגלל שכשאני מביאה אדמה יורדת ב-15%, אז אני מוסיפה יותר אדמה. זאת אומרת, בחישוב שלי אני צריכה להוסיף 15%. אז מה יהיה החישוב? ממוצע של 4 נקודות, כפול השטח, שהוא 100 מטר מרובע, כפול 1.15, נכון? כי אנחנו מוסיפים 15%. אז פה קיבלנו 87, אז אם מפה בחפירה היה לנו 73, פה יהיה לנו 87, בגלל הנושא שאני מביאה יותר אדמה. שאלות? ברור? עכשיו אנחנו מגיעים למה ששלמה דיבר עליו. שיש לנו ריבועים שבהם יכול להיות מצב שבאותו ריבוע יש לי גם חפירה וגם מילוי. אוקיי? יכול להיות מצב כזה כמובן, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שבאותו ריבוע עובר קו 0. עובר קו 0. איך זה נראה בתלת ממד? זה נראה ככה. אוקיי? ככה זה נראה בתלת ממד, או, רגע, שנייה, מחקתי את זה? לא נכון. טוב, היה לי פה עוד משהו שהראה בתלת ממד. לא משנה, אתם מבינים את הנה זה. ככה זה נראה בתלת ממד, אוקיי? שזה בעצם המילוי שהקבלן צריך לעשות, וזה החפירה שצריכה לעשות, אוקיי? ככה זה נראה בצורה יותר ברורה לכם. אם יש לכם פה גובה פלוס, פה גובה פלוס, פה גובה פלוס, פה גובה מינוס, בעצם הקו של האפס הוא עובר פה. ומה אני עושה כשיש לי קו 0? קודם כל, תראו איך מסמנים את קו ה-0, ומסמנים את המעבר בין החפירה למילוי עם hatch. בחפירה אתם מסמנים את ה-hatch באמצע, שימו לב שזה חייב להיות המשכי. זאת אומרת, כן יכול להיות מצב שנניח, אם זה השטח שלי, רגע, אז תכף נלמד איך לחשב. האמצע זה פירה ומסביב למילוי? כן. ברור. נניח כמו אצל עמית שהוא עושה באמצע שטח כינוס, שהוא חפור. הדק החפור? בדיוק. בדיוק. מישהו צריך אז וואו, קופץ עלינו. לא, זה בסדר, זה משאיר אתכם ערים, זה טוב מאוד. הנה, אני קצת הנמכתי. אוקיי. אז אתם רואים שזה בעצם קו האפס, ואתם רואים שפה יש לנו בעצם חפירה, זה מינוס 37, ופה יש לי קו אפס, ופה יש לי בעצם מילוי. ועכשיו נשאלת השאלה, איך, אתם רואים? איך בעצם זה נראה? זאת אומרת שעובר לי כאן קו האפס, פה יש לי מילוי, פה יש לי חפירה, זאת אומרת שאם פה נניח כתבתי, סתם אני אומרת, 42 זה נניח מילוי, ופה יש לי נניח חפירה ומילוי, נניח קו האפס עובר פה, אז אני אכתוב פה שיש לי נניח פלוס 16 ויש לי מינוס 8, אוקיי? אי אפשר מה לא לעשות, שזה אחד מאפס את השני, אוקיי? זה לא לעשות. אתם חייבים לתת לקבלן כמה הוא צריך מילוי וכמה הוא צריך חפירה. ההד של המילוי זה הד שמקובל לרשת? רשת, איזשהו עץ שיכול להיות גם אפור, מה שנוח לכם. בסדר? טוב, אז עכשיו נשאלת שאלת השאלות, ופה אנחנו בעצם עושים, יש לנו קצת חשבון, קצת חישוב של חשבון, אני אומרת חשבון כי זה לא מתמטיקה. על כל האזור, צריך להעביר לחוק, בסוף הפינוי והזה. אז תזכירו לי שצריך לקבוע הנחיות וצריך לדבר על סמסטר הבא, נעשה את זה אחרי השביל הירוק, בסדר? טוב.
אז בעצם יש לי פה דוגמה. יש לי פה דוגמה של משולש שהוא 100 מטר מרובע, יש לי פה 10 על 10, ופה אני יודעת שיש לי פלוס, ויש לי מינוס, ויש לי פלוס, ויש לי פלוס. זאת אומרת שאני מבינה שבין פה לפה יש לי קו 0, ובין פה לפה יש לי קו 0. אז בין פה לפה, איפה קו ה-0 יהיה? זה מאוד פשוט. איפה הוא יהיה? באמצע. באמצע, נכון? כאן הוא עולה 68, וכאן הוא יורד 68, מאוד מאוד פשוט. אבל אם יש לי סיטואציה כזאת, אני בעצם צריכה למצוא את השטח של המשולש הזה. למה? כי אני חייבת את השטח בשביל לתת את הנפח לקבלן, נכון? איך אני מחשבת את השטח של המשולש? אוקיי? באופן עקרוני, אני קודם כל אסביר את התהליך, ואז אני אכנס לנושא של המשולש. אם אתם עושים את זה דרך אגב באוטוקאד, אתם לא צריכים לעשות את מה שאני עושה עכשיו. יש לכם את הפקודה של אריאן. אז יש לכם את השטח, אז אתם אפילו לא צריכים לעשות את מה שאני אסביר עכשיו. אבל באופן עקרוני, התהליך הוא באופן עקרוני, התהליך הוא כזה, יש לי את השטח של המשולש הזה, ויש לי פה 3 נקודות, נכון? יש לי 0, 0 ואת ה-0.68, אז אני לוקחת את הממוצע של המשולש הקטן, אני מחלקת אותו ב3 נקודות, כי יש לי פה 3 נקודות, נכון? אחר כך אני לוקחת השטח של כל הדבר הזה הוא מה? 100 מטר, נכון? אז אני לוקחת 100 מטר, אני מורידה את השטח של המשולש, אז אני קיבלתי את השטח שנותר. ואז השטח שנותר אני עושה עם הממוצע של הנקודות האלה. כמה נקודות יש לנו פה? 4. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5. אבל זה וזהו 0, אז מה בעצם אני עושה? אני עושה 0 ועוד 0 ועוד 0.23 ועוד 0.5 ועוד 0.68 חלקי 5 נקודות, יש לנו 5 נקודות, נכון? לחזור על זה שוב פעם? לא, יש פקודת אריאן. לא, ברור שיש את הפקודת אריה, זה לא פקודת אריה עכשיו. זה לא פקודת אריה עכשיו. אתם בעצם, תקשיבו, הרעיון הוא תמיד אותו רעיון. אתם חייבים לעשות את הממוצע של השטח, מה העומק שלו, אוקיי? והממוצע זה לפי כמות הנקודות. אז אם יש לכם משולש, אז יש לכם 3 נקודות. אם יש לכם מחומש, יש לכם 5 נקודות. אם יש לכם מרובע, יש לכם 4 נקודות. אוקיי? אז פה יש לכם 3 נקודות. פה יש לכם 5 נקודות. אוקיי? אז יש לכם פה 5 נקודות, כפול השטח שנותר, ולא לשכוח לעשות כפול 1.15, כי זה מילוי. אתם זוכרים שזה מילוי, וזה החפירה. אוקיי? ואז יש לכם בעצם את השטח מילוי ואת השטח של החפירה. אוקיי? למה 1.15? 1.15 זה שדיברנו על זה שבמילוי מביאים אדמה והיא יורד הנפח שלה. אז תמיד כשאתם עושים מילוי אתם צריכים להוסיף 15%. איך הגענו לקצה המשולש, האפס? האפס זה בעצם הקו שהוא מבדיל בין המילוי לחפירה. פה זה חפירה. לא, איך הגענו שהוא למעלה בנקודה הזאת לפי הקווי גובה כאילו? האפס השפיץ. איך מיקמנו אותו לאורך? איך מיקמנו אותו? אוקיי, אז פה, תכף אני אסביר. פה מיקמנו אותו מאוד מאוד פשוט, כי הוא בדיוק באמצע, נכון? תסתכלו בתלת ממד. אם אני יורדת, אם יש לי, אוקיי, אם יש לי נניח 6 משבצות, אוקיי? יש לי 6 משבצות. פה אני עליתי ב-68 סנטימטר. פה אני ירדתי ב-68 סנטימטר. איפה יעבור קו האפס? אם השיפוע הוא שווה, אז באמצע. באמצע. ואם השיפוע הוא לא שווה? אין דבר כזה שיפוע לא שווה. לא, שיפוע לא...
לא, כן יכול להיות ששם לא יהיה 68, יכול להיות ששם יהיה 2 מטר. אם שם יהיה 2 מטר, איפה יעבור, וכאן אני יורדת 68 סנטימטר, איפה יעבור הקו האפס? יותר קרוב אליי או יותר קרוב לשם? לא, אני אומרת אליי. שאם יש פלוס 68 ומינוס 68, כן. אבל יש בצד אחד שהוא מצוק בכלל, וצד שני שהוא לא. מתון. לא, לא. אתם מתייחסים לשיפוע אחיד. אם יש לי פלוס 68 ומינוס 68, הקו האפס הוא באמצע. עכשיו אני אראה לכם מה קורה במצב שזה לא אותו דבר. פה זה מינוס 68 ופה זה פלוס 23. אז קודם כל, איפה הקו יהיה? הקו יהיה יותר קרוב לפה או יותר קרוב לפה? אנחנו רואים שזה יותר קרוב לפה, נכון? זה הגיוני לכם? אתם מבינים את זה? אפשר לראות את זה בתלת מימד. תסתכלו, אתם רואים פה אני יורדת הרבה, ופה אני עולה קצת, אז איפה יהיה קו האפס? הוא יהיה יותר קרוב לאיפה שאני עולה קצת, נכון? עכשיו, אם לא היה לכם את האוטוקאד, אוקיי? אם יש לכם את האוטוקאד, אתם פשוט עושים את הפקודה של האריה כפול הממוצע, מחלקים בממוצע ואין לכם שום בעיה. עכשיו אני אראה לכם איך אתם עושים את זה אם אין לכם. אם אתם נתקעתם באי בודד ואתם צריכים לעשות עבודות עפר בלי אוטוקאד, אוקיי? אז איך עושים את זה, אוקיי? אז בעצם נניח פה עליתי ב-38 סנטימטר, ונניח פה ירדתי ב-62 סנטימטר, אז בעצם אני צריכה למצוא את השטח של המשולש, נכון? אתם זוכרים, תמיד אנחנו עושים את השטח של המשולש, כפול הגובה הממוצע, נכון? אז אני צריכה למצוא את השטח של המשולש הזה, ואת השטח של המשולש הזה. אז איך אני עושה אותו? אוקיי? אז אני יודעת שזה וזה נותן לי 10, נכון? למה? כי הריבועים שלי הם 10, ולכן אני יכולה בעצם לעשות 2 משוואות עם 2 נעלמים, אוקיי? שזה ועוד זה שווה 10, וזה חלקי זה שווה לזה חלקי זה. אתם זוכרים, זה דמיון משולשים בכיתה ד', נכון? בגיאומטריה, זוכרים את זה? שזה חלקי זה שווה לזה חלקי זה, ואז אפשר אותו דבר. תודה חנסטר שאת מהנהנת. פחות מישהו אחד מתקשר איתי. אני גם נהנה. פחות מישהו אחד מתקשר. אז להנהן ושהמוח יעבוד זה 2 דברים שונים. מה? להנהן ושהמוח עובד זה 2 דברים. אוקיי, אני מתייחסת לזה שזה כן אחד, אבל בסדר. אז זה אותו דבר כמו להגיד שזה ועוד, זה אותו דבר כמו להגיד שזה חלקי כל הצלע, שאנחנו יודעים שהצלע היא 10 מטר, נכון? זה שווה לזה חלקי זה. ממש כמו אצל. שזה נשמע מאוד מובן וזה לא מובן בכלל. טוב, בקיצור, חבל לי על הזמן להתחיל להסביר לכם את הדבר הזה, כי אתם תעשו פקודה של אריה במחשב, אוקיי? ואתם תכפילו, ואתם פשוט תכפילו את השטח שאתם תעשו אריה במחשב, עם הממוצע לחלק, זאת אומרת עם הצירוף של 3 הנקודות, ואתם תחלקו במספר הנקודות. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. עכשיו, אנחנו בעצם צריכים לעשות גריד לקבלן של העבודות עפר, ואנחנו בעצם צריכים למספר לו את הגריד, אוקיי? כדי שהוא יבין. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו נותנים לאורך, אנחנו נותנים, אתם יכולים לתת א', ב', ג' או A, B, C, ולרוחב אנחנו נותנים מספרים. זאת אומרת שהוא אחר כך אומר, הוא אומר למודד, תן לי בבקשה B2. אז הוא יודע שזה יתד לזאת. הוא אומר לו, תן לי את הגובה של ידית H4. אוקיי? אז הוא יודע שזה ידית הזאת. אוקיי? הוא ישר יודע לאיזה ידית ללכת. אז ככה זה נראה. אוקיי?
ולמטה בעצם אתם עושים בעצם סיכום. מה הכוונה? כל השורה הזאת, כמה מילוי וכמה חפירה יש. כל השורה הזאת, כמה מילוי, כמה חפירה, כל השורה הזאת, ואז... המספרים? בקוב. בקובי. בקובים, כן. ואז יש לכם בסוף כמה מילוי וכמה חפירה יש לכם בפרויקט, ואז אתם יכולים להבין אם הפרויקט שלכם הוא בו במילוי, הוא בו בחפירה וכולי וכולי. האפס זה... אפס ואפס. האפס זה אפס, שאין מילוי. אין מילוי. אין חפירה. הם מתאזנים. זהו, אז... תמר, זה עוזר לי להבין בעצם הטבלה הזאת, אם אני משתמש במילוי, בחומר של החפירה, אני מעלה את המילוי. אתה מדבר על העיקרון האקולוגי של לעשות איזון בין חפירה למילוי, שאנחנו כמובן מאוד שמחים אם זה קורה. בפועל אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים אי אפשר להשתמש במילוי, אי אפשר להשתמש בחפירה בשביל המילוי, זה מאוד תלוי בטיב הקרקע, אם הקרקע היא מלוחה, אם יש לי סלע, אם יש לי כל מיני הרכבים של חרסית וכל מיני דברים מהסוג הזה, אני לא יכולה להשתמש, אבל בהחלט נניח במרכז הארץ, בצפון הארץ, זה משהו מה שעושים זה גם למשל בכביש 6 מה שעשו, אפרופו חיסוף, אז כל השכבות, בעצם השכבה חיה באדמה של כל הצמחייה המקומית היא ב10 סנטימטר העליונים של הקרקע. אז למשל בכביש 6 מה שהם עשו זה הם נתנו בעבודות עפר הנחיה, קודם כל הגיע קבלן שאסף בקעות ובצלים של רקפות וקלניות וטורמוסים וכל הדברים האלה. קודם כל הגיע קבלן מיוחד, אם אתם מכירים אותו, זרעים מציון, שהוא בעצם בכביש 6 עשה את העבודה הגדולה שלו ומאז הוא עדיין קיים. אחרי שהוא סיים, הוא אסף את כל הבצלים והבקעות, הוא היה חייב, הוא שם את זה אצלו במשתלה כי הוא היה חייב לשמור עליהם, אבל אחר כך הגיעו קבלני עבודות עפר, והאדריכלית הנוף, תמר דראל, היא בעצם חילקה את הכביש לפי יחידות נוף. כי הרי זה כביש חוצה ישראל, הוא חוצה הרבה יחידות נוף. אז היא חילקה את זה, ואז למשל, נניח היא אמרה, חתך כביש, מהחתך כביש הזה לחתך כביש הזה, העבודות עפר של החיסוף, שם אותו בצד, רק 10 סנטימטר העליונים, ואחרי שסיימו את הכביש, ואחרי שסיימו את כל העבודות, החזירו את 10 סנטימטר האלה לאותו מקום, זאת אומרת לאותו חתך של כביש, כי רצו לשמור על הצמחייה המקומית. זה היה משהו מאוד מאוד פורץ דרך שלא נעשה עד אז, כי מה היה קורה? היה קורה זה שהיו מעבירים את האדמה למקום אחר לגמרי, ואז מה שהיה קורה זה שצמחים שהמקור שלהם בכלל באזור הצפון, בכלל הביאו אותם לאזור הדרום, והיה שם משמש מאוד מאוד גדול. אז למשל, לשמחתי אני הייתי חלק מזה, גם אחר כך עשו את זה גם ברכבת, שהייתי חלק מהפרויקט, שממש היה צריך לעשות תוכנית, להוציא תוכנית התארגנות קוראים לזה, שהקבלן עבודות עפר הוא בעצם חושף את 10 סנטימטר, הוא חייב לעשות הרמות, צריכים לתת לו את הגובה מסוים כדי שהם לא ייפלו, כי קבלנים רוצים לעשות את זה כמה שיותר גבוה, ואז הם עושים שיפועים מאוד מאוד חזקים, ואז זה נופל. צריך לתת לו את הגובה המקסימלי, את הרוחב המקסימלי ממש להוציא תוכנית התארגנות קוראים לזה, וחייב שילוט. כתוב על השילוט, אדמה שהוצאה מחתך כביש ככה עד ככה, ובעצם זה מה שצריך לחזור. כאילו זה אחר כך חוזר על הכביש. כל הנושא של מילוי וחפירה, ככל שהפרויקט הוא יותר אקולוגי, הנושא הזה צריך להיות יותר חשוב. סמסטר הבא, אני מאוד מקווה, אם לא יהיה לנו כל מיני מכשולים,
אז אנחנו ניקח אתכם לערבה, שם יש פרויקטים שכמו שאתה מתאר, לא עשו עבודות עפר בכלל, חוץ מהמקומות עצמם. מה הכוונה? היו צריכים, נניח עשו מתחם של צימרים, לא נתנו לכלים הכבדים לעלות. הכלים הכבדים היו צריכים לנוע בשטח על מזרנים. הם קיבלו, תתאר לעצמך דבר כזה, כי הם רצו, היה להם חשוב לשמור בעצם את ה10 סנטימטר האחרונים של השטח לא נגוע. אז רק איפה שיש את הצימרים ורק איפה שיש את השבילים, הם בעצם עבדו, וזהו, כל השאר, כי במדבר אין יכולת שיקום, לא צומחים צמחים. אז ברגע שאתה מעביר את הקוליסים, השטח גמור, אתה לא יכול יותר, הוא לא נראה יותר... יש את הסיקס סנסס שהלכו שם. הסיקס סנסס אנחנו לא נלך לצערי, כי זה מאוד מאוד, זה עוד יותר רחוק, זה ממש ממש זה, סוף העולם, אבל אנחנו כן נלך למקומות אקולוגיים שבהם שמרו על הקרקע, ואתם תראו איך זה נראה, וככל שהמקום הוא יותר אקולוגי, ככה שומרים יותר על זה. תראו מה זה, בדיוק סיימנו בזמן, מי היה מאמין? שאלות? יופי, אז מה שאני מבקשת מכם, אוקיי? מה שאני מבקשת מכם, שתעלו, תפתחו layout, תסדרו את כל השכבות, תשימו את הנקודות אחיזה, תשימו את הגריד, אוקיי? ותעשו בעצם עבודת הכנה לסמסטר הבא שאנחנו... על איזה גודל מהשטח. זה תלוי כמובן בפרויקט. זה תלוי כמובן בפרויקט. איפה ההקלות? איפה ההקלות? בוא נגיד דבר כזה. אני אתן דוגמאות מהפרויקטים שלכם. בסדר? אז למשל, אתה לא תעשה את זה במקום שיש לך גשרים. אתה למשל יכול לעשות את זה, למשל בשבילך זה התצפית בסוף, שזה המקום שהוא אידיאלי לעשות את זה. אצלך אתה יכול לעשות את זה באזור של... אני אסתכל עליך, תעשה את זה בתנועה. בכיכר, כן. בניה אתה יכול לעשות את זה ברחבה המרכזית. כן, הבית כנסת. שלמה, אתה יכול לעשות את זה עדיין לא בשל, אבל יכול להיות שכל האזור של המגלצ'ות, אני עדיין לא יודעת מה הגבהים שיש שם, לפי השיפועים של המגלצ'ה. מדרון. לא, יש לך מגלצ'ות, נכון? מלמעלה למטה? על המדרון. על המדרון? אבל זה צריך להיות בהלימה לתקנים. זאת אומרת, יכול להיות שיש לך שם חפירה, יכול להיות שיש לך שם מילוי, לפי האחוז שיפוע של המגלשה. אתה לא יכול לעשות מגלשה בשיפוע כזה, נכון? יש לי חפירה של כל פעם. יפה. מה אחוז שיפוע של מגלשה? אתה יכול להגיד לי? אין תקן? אין תקן. גם להכיר טיפוס. אסור לו להגיע ל-90 מעלות. הממוצע למגלשה זה 40%. שהיא תהיה לא מהירה מדי ולא איטית מדי. אוקיי. 40% שיפוע. אוקיי. אז אתה צריך לתכנן את המדרון בהתאם למגלשה. תמר, לקחו חפירה גם מראים בורות לציפה, כאלה? מראים בורות, אם יש לך נניח בורות לעצים של 2x2, כן. אם יש לך נניח חפירה של כלונסאות, לא. בורות לעמודי גשר. לא, זה כלונסה. אצלי נגיד באים תנועה, אין מה לעשות עץ זה עץ, רגיל. נכון, נכון. טוב, אז אנחנו, אהלן, מה נשמע? זה אמור להתחיל עכשיו. אני אעצור את זה, בדיוק סיימנו, תראו איזה יופי.